Шалом, YouTube, кан Алекс, времени зомби. Взе Шони. Шони, тихфоц. Ина тихфоц, тихфоц. Ну Ронни маспек. Взе Ронни да фокозе. Уилет бен шмона. ואנחנו ב... פר... ואנחנו בסורווייבל. אנחנו בטריפל סורווייבל. ואנחנו מתחילים. טוב, זהו, מספיק להתנהג כמו ילדים קטנים, ותאספו עצים. מה אתה רוצה? איך אני אמור להביא לך חיים? אשמתכם שהתנהגתם כמו ילדים קטנים. בטח, בטח. Down, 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 down. I go to mining. I go to... Ma. Ma. Ani po mining. אתה... שוני! שוני! איפה... איפה אתה... שתוק, קרוני! אתה רוצה שנבנה את הבית מתחת לאדמה או שעל האדמה? לא, על האדמה, הכי טוב. מה מתחת האדמה? לא, זה לא טוב מתחת האדמה. שוני, יש לך האקים. אז מה אתה אומר שאתה מעין? אה, את זה אני יודע. מה אתה מרביץ לי? איך אתם לא יודעים לשרוד? מה זה? תתחילו לעשות מיינינג. לא, תכין, מה? שוני, מה אתה ש... לא, זה אתה פשוט דפוק. אני יודע, רוני, אני לא דווקא. ג'וני, זה נתן לי אלף הביתה. קוקו לי
What the fuck? Shoni Bonnie from the bite. Oh, Mishu met. Stop. А не отсартишь мне до сирто, мам, а ты мне тимку лгаем. Шони? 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 Ло, симуто? Симуто? Шони? А с Нестро Дракштейн взял. Тов Бекицур. Кнуцурдим. Тов Ютуб. Нахну нахзор лихаем к шаку листедер. Бентайм. Зе я сиртон шилану лехшав. В... Альчика хуласут лайк, в субскрайб. А зе я лабай. Шони, тагит бай.